הבקשות הן רבות. אנחנו עושים שירות קטן לאדם הקטן בכל מקום בעולם. לא, לא, לא רגע, אנחנו... סליחה חבר'ה, אתם יכולים לזוז הצידה? We are privileged to service the all population in the world and to take the messages to God. Either those people are Jews, Gentiles, Muslims, in order that God will answer all the prayers of all the world. שיפה שעושה דואר ישראל ברשות המנכ״ל שלה, שמביאה לכאן את הפתקים הללו, שאין ספק שזה כאן שער התפילה לבורא עולם. כל תפילות עם ישראל והעולם כולו עולות דרך המקום הקדוש הזה. לא יש חדשות